ההתחלות שלי הן תמיד מהטבע. אני עובד מהסתכלות, קודם כל. גם אם זה דיוק על עצמי, או נוף, או טבע דומם. נקודת המוצא היא ההסתכלות בטבע. אחר כך הדברים משתנים. זאת אומרת ש... איך להגיד זאת? אני מתחיל לעבוד כשאני מפסיק להסתכל יותר. בעצם, אם אני מתחיל עם דוגמנית למשל, אז אני עובד עם דוגמנית, והיא באה והיא מתפשטת, ואני מצייר אותה ורושם אותה, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ומנסה להבין איך זה בנוי, איך הגוף שלה בנוי, איך היא עומדת, איך הפרופורציות שלה. אבל את העבודה ממש אני מתחיל רק כשהיא עזבה. ולפעמים זה קורה גם 3 שנים אחרי זה. לא חייב. יש את למשל הפסל הזה, כן? אז היא דומנית קיימת. זה לא איזה פסל שבא מכלום. זה דומנית שעמדה בשבילי, ועבדנו על זה הרבה, ויש עשרות עבודות אחרי למחלה, כי לפעמים זה הכנה לכלום, כי לפעמים זה נשאר ככה. אבל לפעמים אני נמשך שוב לנושא הזה של המנתי, והופך את זה לאומנות. קודם זה אקדמיה. העבודה נעשית תוך כדי מחיקה יותר, של בנייה. זה צריך בעצם להוריד את הדברים שמיותרים בעיקר. ואז פתאום לא צריך אף, לא צריך עיניים, לא צריך אוזניים, ולפעמים לא צריך גוף בכלל, רק ראש. וזה מספיק כדי לתת את התחושה של אובייקט. תראי, מצד אחד זה צריך להיות מאוד אישי, מאוד מדויק. ומצד שני, צריך להיות מספיק כללי כדי שזה ייגע בכולם. אבל גם הראייה של הזיכרון מוחקת פרטים. למשל, אם את מסתכלת עליי, כן? בוחנת כל הפרטים שלי. ועכשיו את עוצמת עיניים, עצמי עיניים. את רואה דימוי. ופתאום את פותחת עיניים, וזה לא, זה שונה ממה שהעיניים רואות. עכשיו, כמעט כל העבודה שלי היא להתקרב לראייה הפנימית הזאת. וכל אחד יכול להתנסות בזה. לנסות ולראות דברים כאילו אנחנו חולמים עליהם. אז רוב היצירה שלי מסביב לזה. עכשיו, כפי שאמרתי קודם, כדי להיות מסוגלים לזה צריך ללמוד טוב טוב להתבונן קודם, כדי לדעת מה להוריד.
צריך להגדיר הרבה יותר במדויק את השפה של הציור כדי לשרוד כצייר. אי אפשר, בעיניי, אי אפשר לעשות משהו קלרוסקור כזה ולהשתמש עוד בחומים ואדומים, כן. תעשה קלרוסקור, תעשה שחור לבן. אם אתה רוצה להשתמש בצבע, אז תשתמש בצבע בכל הכוח. בעיניי אי אפשר לעשות משהו משמעותי עם צבע יפה. אני יודע לעשות את זה. אין לי בעיה, אני עשיתי יותר דומה ופרחים ונופים. אבל צריך להצטמצם, צריך לדייק יותר, צריך לרזות. יש אינפלציה כזאת של דימויים ותמונות וסרטים וטלוויזיה ואינטרנט. וכדי למצוא את המקום הראוי בין כל הרעש הסביבתי הזה, אתה צריך להיות מאוד ברור ומאוד חזק, ברור וחזק. להגיד מה שיש לך להגיד, וזהו, כאילו אתה רץ 50 מטר, כל פעם 50 מטר, לא יותר, לא מרתון. זה לא טיול. נדמה לי שרק ככה אפשר לתקשר. אני הייתי מורה טוב, אני חושב. אבל אי אפשר לפי השיטה הזאת של הבתי ספר, ואני למדתי פה בתל אביב, באבני, אצל שטרייכמן, הוא היה מורה שלי, למדתי רק אצלו. אחר כך עברתי לבוזר בפריז, וכמעט מיד עברתי לסזר, והוא היה מורה שלי. עכשיו המורה, זאת אומרת, עכשיו סזר, הייתי אצלו 5 שנים, אז עשה לי ביקורת 3 פעמים, מספיק. אבל פה זה צריכים גננת. צריכים שתבוא לשיעור ותעבור על כל תלמיד ותתקן אותו כל פעם. וזה מתיש, זה לא נכון גם, כי זה לא מלמד אותם להיות עצמאים. בעיניי מה שנכון לעשות זה משהו דומה לאוניברסיטה, שיש כיתות אומן, והתלמיד בוחר איפה להיות. בין שנה א', ב', ג'. יכול להיות אצל אומן אחד, מתחילים, וכאלה שהם כבר בשנה 5, באותו קורס, כי אין התקדמות באומנות. לכן, הלוואי, אם היה בית ספר כזה, אני הצעתי את זה אגב למישהו, ויכול להיות שזה יהיה עוד פה בתל אביב. בית ספר שיהיה כיתת אומן, שהכיתה פתוחה מ-8 בבוקר עד 8 בערב, התלמידים עובדים כל יום, ומורה בא כשהוא בא, פעם בחודש, פעמיים בשבוע, כל יום, פעם בחצי שנה, הוא בא, הוא לא מודיע קודם, הוא בא ונותן קריאת כיוון, הוא קצת לא בצורה כזאת שדידקטית. צריך לעבוד, ומה שהתלמידים לומדים יותר מהתלמידים אחרים, מה שהם מהמורה. ומספיק שהמורה נותן קריאת כיוון, למשל סזר, כן? הוא אמר לי 2 משפטים שעד היום הזה אני זוכר. אחד אומר, אל תעשי יצירות, תעשה תרגילים. זה דבר נהדר, דבר היה, אם היום היה עושה את זה, היה הולך לבית סוהר. הייתה דוגמנית, כשרק באתי אליו, אני באתי מציור, הייתה דוגמנית ענקית, משהו דנית, אני חושב, משהו עם שעתיים ענקיות, פחד גדול. והיא עמדה, ואני מצייר ככה, ואני מפסל ככה, בקטנות ככה, במחמה וזה. והוא מזיז אותי, אומר, אתה
מפסה וכמו צייר. אני אראה לך מה זה ציור. הוא הלך לדוגמנית, תפס לה את הצלצים, תפס לה את התחת, אומר, זה פיסול. אבל כולם צחקו, אז כי זה לא היה, זה לא היה משהו מיני, כן? זה היה, ככה התנהגו אז. זה הנורמה. אבל אני הבנתי מה זה פיסול. אתה מבין? זה, בשביל זה, זה מורה. אתה מבין? זה... עכשיו, מה זה אומר? זה פיסול. זה אומר, קודם כל הוא אומר, תהנה מזה. ובא, תלך על זה בגדול. ואחר כך, אתה יודע, כל המיני דברים של שיבור משקל ונפח ודברים כאלה, זה אחר כך אתה לומד לבד, השטויות. אבל את זה אי אפשר ללמד. אתה מוכרח להראות לך איך. תיקח אומן גדול, כמו שייקספיר. אז הוא כתב מחזה כמו מקבט, כמו קינג ליר, מלך ליר, שהם מחזות באמת של הנפש ושל באמת חפירה לתוך הנפש. ואחר כך הוא כותב חלום ליל קיץ, שזה משהו קליל לגמרי ונפלא בידור נהדר. בסופו של דבר, אנחנו כותבים דרמות, וכותבים טרגדיות, וכותבים קומדיות, ואנחנו אנשי במה. אבל אתה יותר בתחום דרמה, אני רואה שלא כל כך קומיקאי. אתה לא מכיר את הדברים האחרים. חקרתי. יש גם נופים כלילים שאני לא מציג, פשוט. ויש הרבה... אבל גם די דרומטיים. לא כל כך, לא. לא, אני יכול להראות לך דברים ש... יש, אני מצייר את הילדים שלי ואת הנכדים שלי, וזה... זאת אומרת, אני חושב שיש פה סכנה מאוד גדולה לערבב בין האיש לבין האומן. ואז הבלבול הזה גורם לדברים איומים באמנות. אני בעד הניתוק המוחלט בין האיש לבין האומן. אני בעד השחקן שמתאבד על הבמה עם סכין מקרטון ואחר כך הולך לשתות בירה עם החבר'ה. נראה לי שהערבוב הזה, במיוחד היום, הוא מסוכן, הוא לא פרודוקטיבי גם. ואני חושב שאומנות זה אשליה. ותמיד צריך להישאר במחשבה הזאת שאומנות זה אשליה. ואנחנו בדרנים, במובן הזה. הנוף ילדות שלי, לא הטלוויזיה, היה חלון. ודרך החלון הזה אפשר היה לראות דקל. אז אני זוכר ששעות הסתכלתי על הדקל הזה. זה היה הטלוויזיה שלי. היום הילדים ישר באינטרנט, זה נוף ילדותם. עכשיו, אומן בעצם משחזר את נוף ילדותו. אני בטוח שהדבר הזה מאוד מאוד ישנה את התפיסה שלהם. לכן אני חושב שיש פערים אדירים בין האומנים שהם בני 25 היום, בין הדור שלי. זה לא פער של דור אחד, אלא שממש נתק רציני מאוד. והעולם שלהם הוא אחר. אבל אומנות היא אומנות היא אומנות. ועם המסך מחשב הזה הם יעשו דברים נהדרים ואני אוכל אפילו ליהנות מזה אבל אני אהנה מזה כאילו שאני שומע מוזיקה הודית אז
סינית, משהו. כן, אבל האם העבודות שלך מדברות לצופה שזה נושא בחמש? גם אותו דבר, בטח אני כמו איזה... כמו שמשורר שממשיך לכתוב בלטינית. הרי בימי הביניים משוררים כתבו בלטינית, ופתאום התחילו לכתוב בצרפתית, באנגלית, בגרמנית, באיטלקית. אז זה הדבר מאוד חדש אצלנו. אז אני חושב שאני שייך לדור של דינוזורים, שבהכחדה, כן? אבל זה מה שאני חייב לעשות, אני לא יכול לשקר ולהגיד שאני שייך לדור אחר, לעשות את עצמי כאילו אני... זה נוף ילדותי, ואת זה אני רוצה... את זה אני חייב להביע, ויש פחות ופחות אנשים שיכולים, לפי דעתי, ליהנות מזה. יחד עם זאת, מפני שאני מבין את זה, אני מבין שאני צריך יותר ויותר לחדד את המסר שלי ולהצטמצם במסרים, כדי שגם אותם צעירים יוכלו להתחבר לדבר כזה.